ערב טוב ושבוע טוב מהיכל נוקיה שבשכונת יד אליהו התל אביבית. משחק צמוד על הפרק על פי תוצאות הקבוצות בליגה במחזורים האחרונים ועל פי תוצאת הסיבוב הראשון. אמור להיות משחק איכותי, אולי אפילו משחק צמוד. ג'יימס מחזיר לו, איזה יופי. גוד, יוצא קדימה, נולס חותך, דווקא טפירו מקבל מחצי מרחק, יופי של כדור לזהביאן. היי, טפירו ידע שהשתיים של זהביאן יהיו יותר בטוחות. אוחיון, הכדור מהיר, אבטה שווה! נשמע, נעות האדיו כזה, מהשלוש כזה, מה שנקרא. אף אחד עושה סבוב על דיוס. אבל זה מתחיל מהטעות של מייר, מייר לא צריך לקחת זריקות על דיוס בחוץ. לא, אני כאן, סליחה, כמובן ריצ'ל וואט. עוד שבע לזרוק, עוד שש, קוריקה, מטר מחוץ לקשת, שם אותה קוריקה, גונף את הכדור כמו גדול, קוריקה, פנוי, מעדיף את וואט, בצדק, יופי קוריקה, כמה ניסיון יש לו, זה לא יקחו לו. שש דקות וחצי להפסקה, הנה חטיפה של סימפסון, ילך כל הדרך אל הדנק. מקודם, בשיחה בין קוריקר לשופט, הוא אמר לו, אני בן 40. כן, אתם רואים אחרי הספסל של מכבי תל אביב, גיא מורג, רופא הקבוצה, מחליף כמה מילים עם ניקולה וויג'יץ' עם אלון שטיין, כנראה, אבל אני נזהר, אני אומר, כנראה הוא לא אוהב את העובדה שיחזירו את שון ג'מפ לשחק, והנה, בן אלטיד מבקש חילוף. בבקשה. נולס, אמיתי, עובר את האיש שלו, מגיע עד הטבעת, ומחלטה שתיים טוב. מגיע לו גם איזה סלון. גיל אמיתי. הוא האיש של המחצית מבחינתי, יחד עם סימפסון כמובן. כמו בתחילת המשחק עבור זילברשטיין, קוריקר, גם הוא מקבל את הקרדיט. וואט, מקפיץ אחד, מקפיץ שתיים, ומגלגל כדור פנימה. במכבי תל אביב, דייוויד בלאט עולה עם שני שחקנים שלא פתחו בחמישייה המקורית. לא אומר כלום, אין לו מה להגיד כבר. שום דבר לא עובד אצל הקבוצה שלו. חוץ של ריקי איקמן, שגם הוא הולך וצובר נקודות, 14 כבר יש לו. מה, טפירו עושה את זה? כן. הנה אינגל, אולי גם הוא יעשה נקודות ראשונות, הנה זה קורה. מאיר חייב היה לתרוק, מאיר חייב לתרוק פאול, היה פה שתי עבירות לתת, אינגל, אנחנו כולם יודעים, צריך להוביל אותו לצד ימין, הוא 50 שנה בכדורסל. אוכל של הקרוז, אמור לדבר ולהכריע תוך כדי תנועה, מה שנקרא. קרוז של מכבי תל אביב לסידי, ולבקש ממנו שלא ידבר כל כך הרבה, זה בניגוד לתקנון, הוא צריך להתמתן. עוד הוא נתן לו טיפה רחות איתו. עכשיו העסק מתחמם שם תחת הסל, גם טפירו, גם גוד שם בפנים, גם ריקי איקמן ופיני רימון על תקן באונסר, מוזיז אנשים ימינה ושמאלה. נס ציונה לא יכולים לגמור משחק בלי איזה... מכניסים את פיני שיעשה סדר. בדיוק, אז פיני נכנס. יש לו 15 כבר. אינגלס לשלוש. סאמפה! שבע לזרוק, נכנס לתוך הצבע גוד שהוא מאבד, מתפרט את הצד השני, הכדור הולך לאיקמן, נשאיר את זה לאינגל! זה הדברים... על הרגליים! זה הדברים שאמרתי לך, נס ציונה צריכה להיזהר, זה עיבודי כדור! תשע, לוש, טיילר! יואו! עושה את מה שיודע לעשות, הכי טוב באירופה! מצד שני הייתה במינוס 5 וחזרה עכשיו למינוס 3 עם כדור שלה, זהביאן, גוד חופשי לשלוש, שוויון! תרשום, תרשום! שוויון 83! רייס פנוי בצד השני, גם אינגלס הולך שמאלה ועושה נקודות! ג'ו אינגלס חתום על הרבע הזה! הסירה לא צריכה להשתגע. יש 3 קוריקר, אין לו את זה. לסימפסון יש ריבאונד. ואין עליו עבירה, טפירו חותר, טפירו חותר. איזו חטיפה של מייל טפירו. הכדור הזה אבל, שט מקבי, רייס פנוי, וטאו!
ג'ו אינגלס עם משחק נהדר, בין אחת המפתחות על דריס רייס, ומכבי צולחת עוד משחק קשה מאוד בליגה, כנראה שהליגה האמיתית השנה זה ביום ראשון.